אני קוראת לקורס שלי הפנמה גופנית כבסיס ליוגה תרפיה, מכיוון שהקורס הזה משלב שני תחומים עיקריים. קודם כל את היוגה, את העקרונות הפילוסופיים, הרוחניים והגופניים של היוגה, כולל הכלים המרכזיים של היוגה, שהם אסנה, פרניאמה ומדיטציה, עם עקרונות מתוך התחום הטיפולי שנקרא Body Mind Centering. השילוב של שני התחומים האלה מתמקד, גם היוגה וגם Body Mind Centering, בטיפוח מודעות הרבה יותר עמוקה ממה שהאדם הרגיל מסתובב איתה ביום יום. טיפוח מודעות של כל הרבדים, כל הקושות, כפי שציפי פרסה אותם לפנינו, הרבה מאוד דרך הגוף הפיזי, אבל עם אדוות אל כל הרבדים הנוספים, והמודעות הזאת נותנת כלים להתמודדות עם כאב וסבל. דרך המודעות הזאת אנשים לומדים לזהות ולשנות דפוסים, בין אם הם דפוסים תנועתיים ובין אם הם דפוסים התנהגותיים שגורמים לכאב ולסבל. אז כמו שאמרתי, הכלים המרכזיים של היוגה, שכולנו כמורים ליוגה מכירים אותם, הם אסנה, פרניאמה ומדיטציה, והכלי המרכזי של Body Mind Centering מתבסס על מה שנקרא Embodiment או הפנמה גופנית. בהפנמה גופנית אנחנו לומדים דרך כלים נוספים, כמו אנטומיה חווייתית, איך אני לוקחת את המבנה של הגוף ומרגישה אותו מבפנים, ובאיזה אופן זה משנה את החוויה הגופנית-נפשית שלי. אנחנו לומדים את ההתפתחות של תנועה בתוך הגוף, את השלבים של התפתחות התנועה בגוף, מתוך הנחה שהאופן שבו התנועה מתפתחת בשנה הראשונה של החיים משפיעה מאוד על האופן שבו היכולות הרגשיות, הקוגניטיביות והחברתיות שלנו מתפתחות. אנחנו משתמשים הרבה בדמיון מודרך, בתנועה חופשית, בנשימה חופשית ומודרכת, בקול, חקירה של קול. וכל האלמנטים האלה ביחד לוקחים חלק בתוך הטיפול, בסופו של דבר. המודעות הזאת, המודעות היותר עמוקה שאנחנו רוכשים דרך הכלים האלה, מאפשרת קודם כל תמיכה פנימית שהיא אורגנית, היא לא מכנית, אלא אנחנו מרגישים מבפנים יותר מאורגנים, יותר מחוברים, מקבלים כלים כדי לראות ולהרגיש את השלם שהוא אנחנו, וכמו שאמרתי, זה מאפשר זיהוי ושינוי של דפוסים. כשאני באה להתחיל טיפול ביוגה תרפיה, יש לזה כמה שלבים. בשלב הראשון אני שולחת שאלון היכרות למטופל, שאלון היכרות שנותן גם למטופל וגם לי הזדמנות לעשות שיעורי בית. למטופל זה נותן הזדמנות ככה להתבונן פנימה ובאמת לכתוב או להגיד גם לעצמו וגם לי מה באמת הדבר שמפריע לו, על מה הוא באמת היה רוצה לעבוד, וזה נותן איזושהי התכווננות למהלך שהולך לקרות אחר כך. לי זה נותן את האפשרות לקבל קצת אינפורמציה מקדימה ולבוא מוכנה בין אם זה ללמוד על הפתולוגיה או בין אם זה לקבל ככה רעיונות ראשוניים לגבי את מי אני עומדת לפגוש, כדי שהמפגש הראשון א' יהיה יותר מאורגן מבחינת זמנים, וב' יהיה יותר מהודק מבחינת ההתכווננות גם שלי וגם של המטופל. הפגישה הראשונה היא בדרך כלל פגישה שנמשכת קצת יותר זמן, ובה מתרחש תהליך של ראיון או איסוף אינפורמציה גם ורבלית, והרבה מאוד אינפורמציה שהיא לא ורבלית. הרבה מאוד אינפורמציה אנחנו קולטים דרך הדהוד, שזה משהו שאולי, אני מתארת לעצמי שכולכם חשתם במעגל הגדול כשהחזקנו את הידיים. חלק ממנה דרך הראייה, הרבה מאוד ניואנסים קטנים שלאו דווקא נאמרים דרך השפה, נאמרים דרך הגוף. ועל סמך האיסוף אינפורמציה הזה, יחד עם השאלון, בסופו של דבר נכתבים יעדי טיפול ומתחיל המסע. זה שיש יעדי טיפול לאו דווקא אומר שאלה יהיו היעדים 5 מפגשים משם. אז מה שאתם הולכים לראות כרגע הוא בעצם הצצה לתוך טיפול שכבר מתרחש. נמצא איתנו כאן אביב, הוא תכף יבוא, יצטרף אליי, אתה יכול לבוא להצטרף אליי.
ואביו, אני חושבת שלמזלו הגדול, הוא תלמיד של סימה, שיושבת פה גם, שסימה היא תלמידה, מסיימת עכשיו את הקורס שלי, אז אתה יכול לשבת לך בנוחות. לשבת בדרך שיהיה לך נעים, גם לראות את האנשים וגם להקשיב. ובמהלך הקורס שלי, התלמידים התבקשו או מתבקשים לעבור סטאז', להזמין מטופל, בין אם מתלמידיהם או ממכריהם, לעבור איתם תהליך של 8 טיפולים, ואבי וסימה עובדים ביחד בתקופה הזאת, ואביו ברוב טובו הסכים לבוא להיות מודגם שלי פה היום בהרצאה הזאת. אז אני בעצם קודם כל נכנסת לדלת הפרוצה שסימה כבר פתחה בפניי בעבודה המוקדמת שהיא עשתה עם אביו, ויותר מזה אני חושבת שאני עטה לתוך דרך פרוצה שאביו כבר פתח לפני הרבה מאוד שנים, בעצם בתוך ההתמודדות שלו, שתכף הוא יספר לכם עם מה הוא מתמודד. ובעצם מה שאני אעשה זה לקחת זום אין על איזשהו אספקט של הפנמה גופנית של עיקרון מסוים, ולהתנסות כאן בחי מה שנקרא, ולראות מה תהיה ההשפעה. אז אני אגיד רק בכמה מילים שההתמקדות שלי היום היא של פתולוגיה של הפרנה מאיה קושה. פרנה מאיה קושה, אם אני צריכה לתת לזה שם קוד, כמו שאתם רואים, כל מה שזורם. כל מה שיוצר איזושהי תנועה פנימית בתוך הגוף, בין אם זו הנשימה, דרך מערכת העיכול, דרך המערכת האנדוקרינית, מערכת העצבית, המערכת החיסונית, בשפה של היוגה, הפרנה, הנאדיז, הצ'קרות, כל זה שייך לפרנה מאיה קושה. והפתולוגיה שאנחנו הולכים להסתכל עליה היום נקראת אסתמה, ואולי נבקש מאביו לספר לנו רגע מה זה אסתמה. אתה לא רואה את השקופית מאחוריך, אז אתה לא יודע מה כתוב, אבל נראה לי שאתה תגיד אותה מילה במילה. זה בסדר מבחינתך? כן, זה יהיה מעולה. אסתמה, האמת היא שככל שאני מאמין, ואני כבר 20 שנה בתוך העניין הזה, אין מישהו שבאמת יודע להגדיר, אפשר להגדיר את הסימפטומים, אפשר להגדיר מה בן אדם חווה בצורה אובייקטיבית או סובייקטיבית, אבל לא יודעים עדיין את המכניזם, מה גורם לזה בדיוק. יש דרכי טיפול שמטפלות בסימפטומים ולא בגורם המקורי שלו. אני חי עם זה כבר 20 שנה, זה סימפטום שמלווה אסתמה וסינוסיטיס קרונית, בדרך כלל זה בעיות שהן משולבות. חלקו על רקע פיזיולוגי, זאת אומרת חשיפה לאלרגן, תגובה אנטי-היסטמינית של הגוף, שיכולה להיות מלווה בתופעות פיזיולוגיות ונפשיות תמוקה וכו'. וזה יכול להגיע עד אשפוז במקרים קשים מאוד למוות. זה מחלה שיכולה להביא מוות תוך דקות. וזה מלווה בסינוסיטיס קרוני של דרכי הנשימה ודרכי המערות האף העליונות. בקיצור שמח. אז מדויק, בלי לראות את מה שקורה מאחוריו. אז מה שאביב אמר שחשוב לי ככה לקחת מתוך הדברים שלו, זה שוב פעם את הנושא של השלם. כי כמו שאביב אמר, אתם יכולים לקרוא פתולוגיה, ויהיה כתוב, הפתולוגיה הזאת, אלה הסימפטומים, 1, 2, 3, 4, וזה מה שגורם לה, 1, 2, 3, 4. אבל אם זה מה שתבואו לקליניקה, עם הסימפטומים והפתולוגיה, יבוא האדם ולא נראה את האדם. אז כשבא האדם אל הקליניקה, יש לנו את הידיעה הגלובלית של מה הפתולוגיה, אבל אז יש את אביו. והחוויה של אביו בתוך הפתולוגיה היא מה שמעניין אותי. היכולת שלו להגיד מה לדעתו גורם לאסתמה שלו. היכולת שלו לזהות מתי, באיזה סיטואציות מתרחשת האסתמה שלו, וכך בעצם לא להדביק על אביו אסתמה, זה אומר שאתה, אלא יש לאביו חוויה של אסתמה בתוך החיים שלו השלמים, באיזה אופן זה בא לידי ביטוי ואיך אני יכולה לתמוך בזה בצורה הטובה ביותר. אז בעקבות השיחה עם אביו, ומכיוון שראיתי שהוא מלומד וגדול בתורה, של הבנת הגוף שלו
האופן שבו הגוף עובד, ומכיוון שידעתי שאתם גדולים ומלומדים בתורה, אני לוקחת את זה שלב אחד קדימה, ולא אלך למשהו המובן מאליו, אלא אני רוצה לדבר איתכם על המעורבות העצבית שקשורה באסתמה. אז מה שאני מראה לכם פה, אז בוא תסתובב שתוכל גם אתה לראות, זו תמונה בהדמיה ממוחשבת כמובן של הסימפונות. קנה הנשימה שיורד עד גובה קצה עצם החזה המניברי בחלק העליון, ואז מתפצל לשני צינורות עיקריים, ומשם ממשיך את ההתפצלויות. יש משהו כמו 32 התפצלויות של המערכת הזאת של הסימפונות, שמגיעות עמוק יותר ויותר אל הריאות. כפי שאתם יכולים לראות, הטבעות האלה, שסביב סביב לקנה הנשימה, הן סחוסיות. בין הטבעות יש שריר חלק, כמו שנקרא smooth muscle, שמאפשר את ההתרחבות ואת ההיצרות של דרכי הנשימה. במצב של אסתמה, מה שקורה הוא שהדלקת ובעצם העוררות העצבית שנוצרת בגלל הסטרס של קושי בנשימה, גורמת לשרירים של דרכי הנשימה להתכווץ, ודרכי הנשימה הולכות ומוצרות. זה נכון עד פה, מה שאמרתי? כן, זה מלווה אבל בשתי תופעות. יש גם, מעבר ליצירות של סימפונות, יש שיטפון של, בדרך כלל מגיע מהמערכת הלימפטית, של נוזל, רים, בתוך זה, מעבר ליצירות, אז יש גם רים צמידי שפשוט לא נותן לאוויר להיכנס. אוקיי, אז הרעיונות המרכזיים שהיו לי לעבודה עם אביב, בדיוק מדברים על שני הדברים שהוזכרו פה. אני רוצה לספר לכם קצת על עצב הווגוס ועל הקשר שלו לאסתמה, ואני רוצה לעבוד עם אביב על סנכרון של תנועה ונשימה, מאוד דומה למה שעשינו עם גיל בתרגול הראשון, כי הסנכרון של תנועה ונשימה יוצר ומעודד איזושהי זרימה יותר חלקה בכל הצינורות. בעצם יוצר גם רגולציה של המערכת העצבית, וגם איזושהי חוויה של זרימה. וזה מה שאנחנו רוצים, גם להניע את הרקמה המוקוסית, הרקמה הצמיגה בתוך הצינורות, וגם להרחיב אותם. המטרה שלנו זה לעשות מקום. ולהשקיט. ולהשקיט כמובן. Okay. אז עצב הווגוס, שנקרא גם העצב הטועה, ולא לטעות ולחשוב שהוא טועה בטט, הוא טועה בעין, וזה על שום שהוא העצב הארוך ביותר בגוף, שמתחיל אי שם בתוך המוח, בתוך גזע המוח, ונודד מהפתח שבתחתית הגולגולת מטה אל כל הגוף. אנחנו תכף ביחד נעבור על המסלול שלו בשביל להבין. העצב הזה הוא העצב המרכזי של המערכת הפרסימפתטית, מערכת העצבים האוטונומית שאחראית על ההפעלה של כל התהליכים הפיזיולוגיים בתוך הגוף עצמו, מחולקת לשני ענפים מרכזיים כפי שאתם יודעים, המערכת האוטונומית שאחראית על המצב של עוררות, ובמצבי חירום על המצב של לחימה, בריחה או כפייה, מה שמכניס את כל הגוף ליכולת שלי להיות מוכנה למצב חירום, ומהמערכת הפרסימפתטית שאחראית לתת לגוף את ההוראות ההפוכות. על כל עצב שמגיע ואומר לאיבר פנימי מסוים להתכונן למלחמה, יש עצב נוסף שמגיע ואומר לו, הכל בסדר, אפשר להירגע. עצב הווגוס הוא העצב המרכזי שנותן את הוראות ההרגעה לאיברים הפנימיים. ובמיוחד, או לא במיוחד, אלא גם, אני רוצה לראות לכם את השקופית הזאת, שבה, אני אסביר מה אתם רואים פה, זה קנה הנשימה, זאת החלוקה הראשונה של הסימפונות אל תוך הריאות. כאן אנחנו רואים את היציאה של העצב הפרסימפתטי של הווגוס ואת מקומות העצבוב. אנחנו בעצם רואים שממש לאורך כל קנה הנשימה והסימפונות מגיעות שלוחות של הווגוס על מנת לתת את ההוראה הזאת לווגוס להרחיב לשרירים שמסביב לקנה הנשימה, להרחיב את
נתיבי האוויר ולאפשר